הכנתי פה טבלה. נועם, די, הבנו. נועם. מיקי! נועם, די, מיקי. קדימה, קדימה, קדימה. לגשת לשם. תודה. הכנתי טבלה. אוקיי? אנחנו נמלא אותה בהתאם. נשמע כל אחד ואחד מכם מה יש לו לומר על האחר, ונחליט. Who go first? תמר, שוט. אוקיי, אז אני בחרתי בנועם. נועם, יפה. אוקיי, ולמה? קודם כל, נראה לי הוא הצור הכי חמוד בעולם, וגם הוא היחיד שגורם לחייך בבית הזה. והוא גם כל הזמן מוציא את הנקניקים מהמקרר ומחביא אותם, כדי שכשאני אפתח אותו, אני לא אתבאס לראות אותם. איך, בגלל זה הספה תמיד מלאה בפסטרמה? נכון מאוד. יפה. כל הכבוד, תמר. נועם, יש לך נקודה. עכשיו תורך. אני בחרתי ב... ב... דניאל הבת. אופה! כי היא תמיד כשהיא שומרת עליי, היא מעלה תמונות של שנינו לסטורי, כי היא אומרת שאני מביא לה מלא לייקים, והיא קוראת לי מכונת הלייקים הקטנה שלי. אני מכירה עוד כמה שמות שהיא קוראת לך בהן. בסדר. אוקיי. דניאל הבת, שוב. אני עכשיו אגיד, אני בחרתי ו... ב... אורי! וואו! והאמת שבחרתי בו בגלל שקודם כל הוא תמיד מתקן לי את הטלפון כשאני צריכה. והוא מוריד לי אפליקציות בחינם. ושתכלס אני לא כזה מצליחה לדמיין את החיים שלי בלעדיו. אז איזה מזל שהוא כנראה הולך להישאר באמת עוד המון שנים בבית, כי לאן הוא הלך, אה? זהו, תודה. מגניב. אורי. אוקיי, אז אני בחרתי את דניאל הבן, אחי הגדול, שפשוט חשבתי שאף אחד אחר לא יבחר בו, אז למה לא? נכון. גם סיבה. רגשת. דניאל הבן? כן. אז אני בחרתי בתמר, והסיבה שבחרתי בתמר היא כי שמתי לב שהיא כל הזמן מבואסת. אז חשבתי שזה יכול להיות נחמד אם היא תיקח את הבאסה הזאת ותטוס איתה לניו יורק, ולנו יהיה קצת חופש מזה. לא? מרגש. אוקיי. עכשיו לכל אחד יש נקודה אחת, אז מה עושים? זהו, זה בעיה. אני אגיד לכם מה, הנקודה שלי שווה יותר, כי לדעתי ריגשתי הכי הרבה פה מכולם, אם אני לא טועה. את אמרת שאת רוצה שאני אטוס לניו יורק רק כדי שאני אמשיך לעשות לך דברים בחינם. נו, זה לא נגע לך. אני חושבת שצריך לפסול את דניאל הבן, כי הסיבה שלו הייתה ממש מאפנה. היי, וואו, כן, אז אני מתחרט שרשמתי את אמר, כן? כי אם היא תטוס לניו יורק, גם את ניו יורק היא תבאז זאת. אבא, ניו יורק צריכה אותי. היא לא צריכה אותי. חברים, אתה לא קשור. חייברים, אתה אסור לך לתת. חייברים. חייברים. היי, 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 אוקיי, אוקיי. אוקיי. טכניקה יש לדניאל. תראו מה אני עושה. תראו מה אני עושה. הוא עושה משהו. תראו מה אני עושה. מה הוא עושה? נגמר, נגמר. מה אתה עושה? מחקתי הכל. למה? אני הולך עכשיו לרשום פה את השם הראשון שעולה לי לראש. בסדר? טוב. כי אתם לא משהו. זה הכל. תודה. נגמר הסיפור. נו, מה כתבת? בובץ'. מה בובץ'? אבל בובץ' לא התחרתה בכלל. מה? איפה היית? למה את מסתובבת בחוץ כשאת חולה? אני הלכתי לבדוק איזה מחלה יש לי. מתי היית חולה? אז זהו שאני... אני לא חולה. מה, את מרחיצה אותי? מה קרה? מה? הלך להצטלם לבד בקניון? זה אולטרסאונד, את רציני? יואו, היא בהיריון. מה? כן, אני בהיריון, ובגלל זה הבחילות והעייפות. אנחנו בהיריון. אנחנו בהיריון? מתי אמרתי לך פעם אחרונה שאני אוהב אותך? אז אני אוהב אותך. אנחנו בהיריון. אבישי!